שמי שאדי עמאש, מנהל בית ספר לחטיבת ביניים אל-מנארה. אני רוצה להזמין אתכם יחד עם המורה שלנו, מנאן מסארווה, למרחב המלא שלנו. אנו בבית הספר מאמינים שכל תלמיד יכול, אך צריך להמציא ולהתאים לו את הסביבה החינוכית המתאימה והמכילה. שלום לכם וברוכים הבאים למרחב המלא שלנו בחטיבת ביניים ג'סר א-זרקא. זה המרחב שלנו שאנחנו עובדים פה בקבוצות עם התלמידים, והיום בסיבוב הזה אתם תראו איך אנחנו עובדים עם התלמידים שלנו במרחב. אנחנו עובדים כל אחד לפי המרחב שמתאים לו ואיך זה מתחבר לאותו יום. אם תסתכלו פה, הנה, זה בפינה עובדים שפה ערבית לפי משחק. יפה, כל הכבוד לך. לפי משחק לומדים פה בשפה ערבית עם המורה מרים. ופה לומדים, או לא לומדים, עושים עבודת אומנות עם המורה ערים. עבודה מדהימה, כל אחד בוחר את הצבע שלו. ומאחוריכם, תראו, יש לנו ארונית מאוד יפה, שבה כל הצרכים של התלמידים שלנו במרחב. משחקים, סיפורים, ואפילו תמי ארבע, אם בא לנו לשתות כוס מים כאן. حسين في حدا بدك على الباب بتقدر تشوف مين بس ما بتلاقيه سلام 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 رحيم ابايين انا بدي رات لاستريح لخيم انا فريا اذا انا مستفيد بين الكورسات طيب في شاتم رايتين زي بنهايه بيت السفر شلانو ما شادي عماش وبقى لي بكير اليوم كان بالمرخف شلانو לראות איך אנחנו גם עובדים. ברוכים הביתה. כפי שראיתם, זה המרחב שלנו. מרחב מלא אהבה, ממלא תמיכה, ממלא מה לעשות פה. אז תבואו לבקר, תעלו, זרו נעל.